שלום לכולם, אנו יוצאים למסלול טיולים בכרמל. בתחנה הראשונה נבקר בגנים הבאים. מיד אחר כך נבקר בשמורת חי בר בכרמל, ומשם נמשיך ליערות הכרמל. בתחנה הראשונה נבקר בגנים הבאים. הגנים הבאים בחיפה בנויים מ-19 גנים מדורגים המתחילים בראש הר הכרמל ומסתיימים למרגלותיו. בעיר חיפה קיימים מקומות ואתרים המקודשים לדת הבאית, ולכן נוסד גן זה בעיר חיפה. הדת הבאית היא דת שנוסדה במאה ה-19 ומאז התפשטה ברחבי העולם כולו. בגנים הבאים הצמחייה מסודרת בתבניות גיאומטריות מרהיבות, המטופחות על ידי צוות גנני מסור. הצמחייה מעניקה תחושת רוגע ושלווה. בתחנה הבאה נבקר בשמורת הטבע חי בר בכרמל. שמורה זו ממוקמת בלב ליבה של שוויצריה הקטנה ומשתרעת על שטח של 6,000 דונם. אילו יכולנו להשיב את מחוגי הזמן לאחור, היינו מגלים בכרמל עולם חי שונה מזה של היום. נמרים, איילים, מושבות כינון של נשרים, בזים ודורסי לילה רבים. כל אלו נכחדו בעקבות ציד, כריתת עצים והרעלות. מתוך גישה של שמירת הטבע אינה הגנה על הקיים בלבד, אלא השבת בעלי חיים שנכחדו, נבנתה שמורת הטבע חי בר בכרמל. נסיים את טיולנו ביערות הכרמל. ממרומי הר הכרמל נשקפו בעבר נופיו של הכרמל הירוק. נוף פורח ומרהיב זה נכחד בעקבות השריפה שפרצה ביערות ב-2010. בשריפה זו נכחדו 25,000 דונם עצים נטועים וחורש ים תיכוני. מאז השריפה, יערני קרן קיימת לישראל עוקבים בדריכות אחרי התחדשות היער ומהווים גורם מוביל בשיקומו. בטיול שלנו ראינו בעלי חיים, נוף וצמחייה המאפיינים את הטבע והנופים באזור הכרמל. מחכות לראותכן טלי, יסמין, אלין, נופר, מינה ועדן.